חברים, כאן איתי בעוד סרטון חדש, והיום אנחנו בפרק מספר 2 של נינג'אגו, איך קוראים לזה? כן, Shadow of Ronin. בבקשה חברים, זה חשוב לכל מי שצופה, שימו סאב, לייק ופעמון, אולי גם תשאירו איזה תגובה נחמדה, ובלי יותר מדי חפירות מיותרות, בואו נתחיל. אוקיי, אז הנה אנחנו מהפרק הקודם. רק למי שלא זוכר, א' תראו את הפרק הקודם, פרק 1, ולמי שלא זוכר וראה את הפרק הקודם, אז אני רק מתזכר שנלחמנו בסמוראים מוזרים, כאלה, ואז הופיע איזה מישהו, הנה זה מישהו, ואנחנו רודפים אחריו, לא יודע למה. מה פרידי? פוצץ את זה. זה מסוכן או שזה נראה לי מסוכן? זה הוריד לי 2, איזה מוגזם. אתה מוכן להיות בשקט כבר, מי שלא תהיה? וואי, אני יכול לחשמל אותה? למה אני לא יכול לחשמל אותה? רגע. אני צריך להחליף למישהו אחר בשביל להמשיך. גרמדון? רגע, ומה זה היה? מה? אחלה של ג'יבריש בן אדם. תודה קאי על הפינת הג'יבריש. יש פה מדרגות, לא משנה. אוקיי, נו. אבל אנחנו לא תוקפים אותו. שוריקן אוי לו. לגמרי. הוא פספס אותנו. אוי ואבוי. הוא הולך אוי ואבוי. זה שובר את המדרגות. זה שובר את המדרגות. איך? מתי? מה קורה פה? סמוראים. יפה, מכת החשמל. יש עוד אחד שלום. תודה. בסדר, אולי תזוזי כבר. את יכולה להיפגע. או שזה נראה לי יעשה משהו. הנה. מה שנקרא רעני. היידה פקור. לא, אבל איך הוא כל הזמן בורח ואנחנו לא רוצים לתקוף אותו? מה? זה מרדף מוזר זה. רגע, מה? נלך רגע בצד השני, לא יודע למה. אני לא רוצה לדעת מה שם. אוקיי, הדבר היחידי שיש שם זה לופ אינסופי. יפה. מה זה? What is this? רגע, הנה. לא, תעמוד על זה. אולי זה חשוב, אני לא יודע. לא טוב שמצאנו רגע, זה משהו סוד. נו, טל, אתה מוכן בבקשה לעלות? אולי אפשר לעלות את זה, לא יודע. אפשר פה? מה? אז מה הקטע שבמדרגות? לא באמת. סתם ראיתי פה איזה משהו מבצפץ. למה אף אחד לא נכנס לבית? כאילו, בן אדם. טוב, בוא אסור לתת לו לברוח. נוצים, בוא נבנה. מה זה אמור להיות? איך מנורה אמורה לעזור לי? מישהו? איך אני עולה למעלה? זה טרמפולינה.
מה הקטע של המשחק הזה עם הטרמפולינות המוזרות גם בפרק אחד? It doesn't even make sense. We're not going anywhere. I was talking to the bomb. Oh, all right. You're getting warmer. למה ג'יי מדבר איתי בכלל? מה זה? לויד? אני הולך לקבל גם את לויד? זה מגניב. וואי, המשחק הזה פשוט משוגע, תשמעו. אני הולך לקבל גם את גרמדון וגם את לויד. למה אין לי את סנסי וו ואת ניה? אני עדיין לא יודע. תשמעו, גם מצאתי... מה זה מצאתי אותם? מצאו את הניה, זה יותר נכון, אבל כאילו... למה אין לי את סנסי וו לפחות, או את ניה? אוקיי. יאללה, עכשיו נלחמים. זה לא קאי. למה יצא לו אש מהיד? מה קורה פה? זה טיל. יש בתוך המגדל טיל. למה? יאללה. מה? מה? למה אני שומע משהו נוחת מהשמיים? או, וואו. זה בטח קר. זה לא הוריד לי חיים, אבל זה בטח קר. לבנות ולבנות. עוד טרמפולינה יש מצב? מי שלא זוכר, פעמונים האלה זה בעצם רמז. בוא ניתן איזה מכה. נעשה גונג. אוקיי, תודה על התשובה. אבל בעיקרון זה אמור יותר לי. יפה. איפה הוא? אוי נו. Took your time, guys. You messed with the wrong ninjas. Nah, pretty sure I got the right ones. Yeah. אני מגיע לשם עכשיו. מה זה? זה צבועים של היסודות שלהם. נראה מה אני עושה עם זה עוד מעט. בינתיים אוספים כסף. אולי זה חשוב, אני לא יודע. אולי נפתח כסף, אני גם לא יודע. אבל כרגע אני אוסף כסף, אני לא רוצה שיהיה לי פשלות. אז תתמודדו. תצפו עד הסוף דרך אגב כולם. צופים. אמור לעמוד על זה. עכשיו אני בטח אמור להחליף ו... מה? לא, אוקיי לך... למה הוא זז? הנה... מה אני אמור לעשות? איך אני מחליף ביניהם? הנה, אולי אני צריך עכשיו לשים את זה. לא, אני לא מצליח. מה... הנה. אני הולך לקבל את לויד? לא. תרמד היצירה. פשוט אני לוחץ את זה אם אתם רואים את הדבר הזה. מה עוד? זהו. זה יצר מגנט. זה שואב אותו? האם נגלה מהי זהותו? קי. מישהו רואה את זה שזה הרגע שעה בסלה? I couldn't if I wanted to. Got all my weapons. I am completely at your mercy. Who are you? Just a humble dealer in rare goods. Such as? Mr. Tin Man. מה קורה פה? הוא גונן להם את הכוחות. Okay, I think I've got what I came for. See you around! לא, יש לו את רקס. מי שלא מכיר מהסדרה הוא קרא לספינה שלו רקס. מה? הם בסדר? יש להם לפחות הכוחות? וואי. ברור. Samukai? You know, Samukai, evil, four arms, looks like he skipped a few meals, right? מה זה? What happened to your face, Zane? You're a robot! למה הם לא זוכרים? And this
This isn't the monastery. Where are we? Sensei, what's going on? Samukai disappeared years ago. הוא מחק להם את הזיכרונות. Obsidian glaive. They have had their memories stolen. הזיכרונות שלהם נגנבו. אוקיי, וואו. נראה לי נעשה עוד פרק אחד. מה זה פרק? חלק אחד. More bad news. עוד חדשות רעות. So, Okay, you're Mummy. saying we've lost some sort of powers as well as our memory? Yes. In each of your pasts, you went through an experience which awakened an elemental power within you. Losing those experiences has robbed you of your powers. Oh, what? This just gets worse. It's okay, Jay. You've still got me. And it just got a whole lot better. We're going out? Yes. Hey, hands What? off my sister! What I do not understand is, if I am a robot, Trust me, you are. then how did it wipe my memory? The stranger used the obsidian glaive, קורה פה? an ancient artifact which affects all living things. לפחות יש להם את In your הכוחות heart, שלהם, אני say, מקווה. You are a living thing. The only way to reverse the memory loss is for each of you to obtain your own obsidian weapon, Obsidian Why the weapons? pause? because the only man who might יש know where they weapons זה are, נשקים, אבל the אובסידיאן, original מה זה owner of the מיינקראפט? obsidian glaive, is in Cryptarium prison. Well, קריפטריום? need any of those memories back anyway. זה בית כלא So we must travel to that של pitiless קריפטריום place. בסדרה. נינג'אגו איילנד מאפ. אוקיי, בואו נעשה את זה. נראה לי שנעשה את זה ונסיים. יש לי דרקון. כל הזמן הזה, והיה לי דרקון. אני הולך לרחוב על דרקון מעכשיו. הוא מגניב. We will need to split up and find a אני prisoner. יכול לראות? When you find him, be careful. זה- He is extremely הוא מגניב, paranoid. זה רואה את ארבעת היסודות, כי זה כאילו דרקון ארבעת היסודות. מגניב. מה אני עושה? מה אני עושה בינתיים? אני לא... אני עובר בינתיים רק דרך החישוקים, אולי יש משהו שאני מפספס פה, סתכל בכספר. הנה משהו. יש לי חץ. זה מביך. פליי. רגע, למה התחלתי? לא. האמת שזה היה די קצר. הנה, זה קריפטריום. אוקיי, אז נעשה את זה ואז נעשה סיום. אוקיי. מה, הסמוראים? היביקי? Just wants to talk. Wants to suck my memories out more like. Worse, stick some of his lies into my head. Do something. Get him down. Hey, what do you know? No. People are out to get him. More of Ronin's goons. I knew it. Ronin? That must be the guy who stole our memories. לפחות אתם יודעים שהוא גנב להם את הממורי, את הזיכרונות. Stay away from me! צריך להחזיר אותו לכלא? או להילחם בהם? Those guys נראה לי שצריך להציל אותו, אז כן. Look out above. אפשר להפסיק את הזיקה בבקשה? אפשר? תודה. לך מכאן, תודה. ולך מכאן גם אתה, תודה. ומה זה? אבא של ג'יי? אנחנו בעצם ראינו בפרק אחד, אני הולך לקבל אותו. מתי? מה זה? זה אינקאי. יפה מאוד. איה, אתה לא חושב שאתה מגזים? רגע, למה זה מראה לי את זה מלמעלה? הנה למטה, וזה פתח את זה עכשיו. כן, אשכרה זה. ונעצב פה את הדברים, מה שאני עושה זה רק עם מפתח ברגים, אל תשאלו איך, גם אני לא. And let's do what we need to do. זה. וואו. I can see the problem. איזה פרובלם אתה רואה, מה אני אמור לעשות?
לקפוץ. לא, זה מבטל את זה. זה? לא, זה מבטל את זה, למה? אני מולה זה כמו של קאי. תחפש רגע בסביבה. לא יודע מה זה. פה איזושהי קופסה. לא תקפוץ. ולא היה פה כלום. רגע, נצי. לא שמתי לב, סורי. בספייה, לא שמתי לב מה אני... בטח צריך להטיב את כל הכבלים, הנה. גם צריך מפה נראה לי, נכון? מה? אשכרה זה... תמיד סתם ספורות את זה. חשבתי שהם מתוחכמים. וואי, תקשיבו שזה משחק בלי רצינות. זה לא ספונסר או משהו? זה המשחק הכי כיפי ששיחקתי בחיים בינתיים. בינתיים תכתבו לי בתגובות איזה נינג'ה אתם הכי אוהבים מהסדרה או מהמשחק. ומי לדעתכם הכי חזק. וואו. מי הנינג'ה הרוב עליכם. ותכתבו גם כמובן בתגובות איזה משחק אתם רוצים שאני אשחק פעם הבאה. או אחרי שאני אסיים את הסדרה כמובן. וואו. אוקיי. אני צריך לעזור לו או אני צריך... רוצה שאני אעזור לו. מה אתה רוצה שאני אעשה איתך? לא? איך אני מוציא אותו משם? רגע, מה הוא דוחף? מה? עכשיו אני למה עם זה לא יכולתי לעבור? אוקיי, לא יכולתי לעבור בכלל. מה אני אמור לעשות איתו? מה? אני בשוק. אוי, שכחתי, סורי, רגע, אני אמרתי כבר. רגע, אבל הם קלו פה שומר, הייתי. יש כאלה, הם קלו שומר. אין לך מפתחות, הוא יוסף לי קפה. אין לך מפתחות או משהו, כי תשתחרר מזה, יש לך מפתחות. האסירים השתלטו על הכלא, מה אני אגיד? הנה, הם קלו איתם אסיר. או שהוא קלה את עצמו, אני לא יודע מה הולך למשחק. מה זה? אוי, נו, זה שוב השלט הזה. שלום, תודה. שלום. תודה. ספינג'י. מה זה אותה מזהב? מה הוא עושה לו? מסכן. מה הוא עושה לו? רגע, הוא ביקש ממנו לעשות את זה? כי הוא שמח ואני אומר. רגע, אבל מה זה הכלוב זהב הזה? רגע, מה אין לי כוחות? מה? עם כולם? רגע, למה אין לי כוחות? נראה שאני בין למה, כי אני הרי ראיתי את הסדרה, מי שלא רואה אז תלכו להשלים את הפרקים. מה אתם עושים פה בלי לראות את הסדרה? אז מי שלא מכיר את הסדרה, בעצם יש מוטו כזה, מה זה מוטו? מי ששוכח כאילו שאין לו כוח, כי בעיקר מחקו להם את הזיכרונות, אז אני לא בטוח שהם יודעים שיש להם כוח כרגע. אז זה כאילו הם שכחו את הכוח שלהם, אז כאילו הוא נעלם להם. מגניב, מה זה? אוי ואבוי. אני מניח שאני אסור לי ליפול למטה, אני מניח. לא! איזה מזל. פרוץ אחורה. איזה מזל. להתכופף, אין לי מושג איך עשיתי את זה, זה לא אני. וכמובן שתישרף, כי למה לא? למה כולם פה עם הספלי קפה שלהם? ומתי מביאים גם בבית כלא קפה? הנה זה ההוא. זה מי שאנחנו צריכים לחפש. שלום. אתה חושב שאנחנו לא רואים אותך כאילו? כי ביקי שמוזר?
ביי. 47. או וואו. זה היה קל. What do you want? Why are you here? How do you know Ronan? Why should I trust you? Where? Whoa! Would you let us answer? Sorry, what was the first question again? That Ronan guy wiped our memories. Oh? At least we've been told he did. We don't actually remember, which I suppose confirms that he did. But then if it didn't happen, we wouldn't remember it either. So, yes, he got you all right. But he only took a couple of years from you, I'd say. That's right. Or wrong. Again, don't really know. It could have been much worse. He could have put memories into you, made you believe his lies. And you'd be his to control. So, I'd wager you want to know where the other obsidian weapons are, Yes, please. Sorry, can't tell ya. Hey, we just saved your butt. Can't, not won't. But you can tell yourself. You just need to drink the tea of insight. Impossible. מה? Pinky Lemon איך הוא הופיע? What טוב, is זה סנסי הוא די הגיוני שהוא יופיע ככה. כאילו זה לא הגיוני, אבל הבנתם. Pinky Lemonberry? But it no longer grows in these lands. It does in one place. A clearing in the toxic box. This map is what they wanted. Keep it safe. Our thanks, Hibiki. אבל זה סיר. למה הם לא מחזירים אותו לכלא? This Ronin's plot. How do we know he's plotting something? Because he's evil, Zane. Evil people are always. למה הם סומכים עליו? הוא ליטרלי אסיר. נראה לי זו מלכודת, אתם יודעים. כן חברים, אז זה היה הכל היום. תשאירו סאב, לייק ותגובה. תשימו גם פעמון. וחברים, אנחנו נתראה כאן מחר, אני מבטיח לכם, מחר יעלה פרק שלישי. אז בבקשה מכל הצופים, שימו סאב, לייק, ונתראה בפעם הבאה. יאללה ביי.